1. בריאת העולם. הפרק פותח בבריאת השמיים והארץ. העולם מתואר בתחילה כתוהו ובוהו, ולאחר מכן נוצר בו סדר בהדרגה, אור וחושך, רקיע, יבשה וימים, צמחייה, מאורות, בעלי חיים ולבסוף האדם. האדם נברא זכר ונקבה ובצלם אלוהים, ומקבל אחריות על הארץ ועל בעלי החיים. הפרק מדגיש סדר, הבחנה ותכלית, ומסתיים בכך שכל הבריאה טובה מאוד. 2. גן עדן, האדם והאישה. הפרק משלים את סיפור הבריאה ביום השביעי, יום המנוחה והברכה. לאחר מכן הוא מתמקד באדם שנוצר מן האפר והוצב בגן עדן לעובדה ולשומרה. האדם מצווה שלא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, ובהמשך נוצרת האישה כבת זוגו. הפרק עוסק בזוגיות, באחריות ובגבל הראשון המוצב בפני האדם. 3. הנחש, עץ הדעת והגירוש. הנחש משכנע את האישה לאכול מעץ הדעת והיא נותנת גם לאדם. לאחר האכילה הם נאשים מודעים לעירומם ומנסים להסתתר. הם מתמודדים עם תוצאות המעשה ומגורשים מגן עדן. הפרק מתאר מעבר מתמימות למודעות וקושר בין בחירה, אחריות ותוצאות. 4. קין והבל. קין והבל מביאים מנחות. קין מקנא לאחר שמנחת הבל מתקבלת, ולמרות האזהרה לשלוט בצרו הוא הורג את אחיו. בהמשך מסופר על נדודי קין, צאצאיו ולידת שת. במרכז הפרק עומדים האחריות המוסרית והסכנה של קנאה. 5. מאדם עד נח. הפרק מציג את שושלת הדורות מאדם דרך שת ועד נח. נמסרים גילי הדורות, לידת אבנים ומותם. חנוך בולט בכך שנאמר עליו שהתהלך את האלוהים. הרשימה יוצרת רצף בין סיפורי ראשית האנושות לבין סיפור המבול. 6. השחתת האנושות והציווי לבנות טבעה. הארץ מלאה חמס ומחשבות האדם מתוארות רעות. על רקע זה נח מוצג כצדיק ותמים בדורותיו. אלוהים מודיע לנח על המבול ומצב עליו לבנות טבעה ולהכניס אליה את משפחתו ובעלי חיים. הפרק מעמד בין השחתה כללית לבין צדקות היחיד. 7. המבול. נח, משפחתו ובעלי החיים נכנסים לטבעה. הגשם יורד 40 יום ו40 לילה והמים עולים ומכסים את הארץ. כל אשר מחוץ לטבעה נפגע במבול, ואילו נח והנמצאים עמו ניצלים. 8. נסיגת המים ויציאת נח מן התיבה. המים מתחילים לסגת והטבעה נחה על הרי ערערת. נח שולח עורב ואחר כך יונה כדי לבדוק אם יבשה הארץ. לאחר היציאה מן התיבה נח בונה מזבח ומקריב קורבן. העולם שלאחר המבול מקבל התחלה חדשה. 9. הברית והקשת בענן. אלוהים מברך את נוח ובניו וכורת ברית עם האנושות ועם בעלי החיים. הקשת בענן נקבעת כאות לכך שמבול לא ישחית שוב את כל הארץ. הפרק מסתיים בסיפור כרם נח, סחרותו לתגובת בני. 10. לוח העמים. הפרק מונה את צאצאי שם, חם ויפת ומתאר את העמים, הארצות והלשונות שיצאו מהם. הוא משמש מעין מפה עתיקה של העמים ומרחיב את המבט ממשפחה אחת אל האנושות כולה. 11. מגדל בבל ומשפחת תרח. האנושות דוברת שפה אחת ובונה עיר ומגדל כדי לעשות לעצמה שם. שפתם מתבלבלת והם נפוצים על פני הארץ. בהמשך מובאת השושלת משם עד תרח, אביו של אברהם, והסיפור מצטמצם אל משפחה אחת. 12. לך, אברהם יוצא לכנען. אברהם מצווה לעזוב את ארצו ואת בית אביו וללכת אל הארץ שתוצג לו. הוא מגיע לכנען ומקבל הבטחות לזרע, לארץ ולברכה. בעקבות רעב הוא יורד למצרים ומציג את שרי כאחותו מחשש לחייו. 13. אברהם ולוט נפרדים. לאברהם ולוט רכוש רב והארץ אינה מספיקה לשניהם. כדי למנוע מריבה אברהם מציע להיפרד ולוט בוחר בכיכר הירדן. לאחר מכן אברהם מקבל שוב את הבטחת הארץ והזרע. 14. מלחמת המלכים והצלת לוט. מלחמה אזורית פורצת ולוט נלקח בשבי. אברהם יוצא עם אנשיו, מציל אותו ומשיב את הרכש. לאחר הניצחון הוא פוגש את מלכי צדק ומסרב לקחת לעצמו מרקש מלך סדום. 15. ברית בין הבתרים. אברהם חושש שאין לו יורש, אך מובטח לו זרע רב ככוכבי השמיים. מתקיים טקס ברית בין הבתרים, ואברהם שומע שצאצאיו יחיו בארץ זרה ויסבלו לפני שישובו. 16. הגר וישמעאל. שרי נותנת לאברהם את שפחתה הגר. לאחר שהגר הרע נוצר מתח והיא בורחת למדבר. מלאך פוגש אותה ומבטיח עתיד לבנה ישמעאל. הפרק מציג את המורכבות האנושית שנוצרה סביב ההבטחה לזרע. 17. ברית המילה ושינוי השמות. אלוהים כורת ברית עם אברהם ומצווה על ברית המילה.
שמו משתנה לאברהם ושמה של שרי לשרה. מובטח ששרה תלד את יצחק וגם ישמעאל זוך להבטחת ברכה. 18 שלושת האורחים והוויכוח על סדום. 3 אורחים מגיעים אל אברהם והוא מקבל אותם בנדיבות. הם מבשרים ששרה תלד בן. לאחר מכן אברהם מתווכח על גורל סדום ושואל אם הצדיק יספה עם הרשע. 19 חורבן סדום והצלת לוט. המלאכים מגיעים לסדום ומתארחים אצל לוט. לוט ומשפחתו מצווים לברוח לפני החורבן. סדום ועמורה נהפכות ואשת לוט הופכת לנציב מלך. הפרק מסתיים בסיפור לוט ובנותיו. 20 אברהם ואבימלך. אברהם מגיע לגרר ואומר ששרה היא אחותו. אבימלך לוקח אותה אך בחלום מוזהר שלא לפגוע בה. שרה מוחזרת ואברהם מתפלל בעד בית אבימלך. 21 לידת יצחק וגירוש הגר. שרה יולדת את יצחק. לאחר מכן מתפתח מתח סביב ישמעאל והגר ובנה נשלחים מבית אברהם. במדבר הם ניצלים וגם לישמעאל מובטח עתיד גדול. הפרק מסתיים בברית בבאר שבע. 22 עקדת יצחק. אברהם מצו לקחת את יצחק ולהעלותו לעולה. ברגע המכריע מלאך עוצר אותו ואילמו קרב במקום יצחק. הסיפור עוסק בניסיון, אמונה, ציות ובמתח שבין ההבטחה לבין הציווי. 23 מות שרה ומערת המכפלה. שרה מתה בקריית ארבע ואברהם מבקש מקום קבורה. הוא קונה מבני חת את שדה ומערת המכפלה. זוהי החוזה הראשונה שאברהם רוכש במפורש בארץ. 24 רבקה נבחרת ליצחק. אברהם שולח את עבדו למצוא ליצחק אישה ממשפחתו. ליד עבר רבקה מציעה מים לעבד ולגמליו. היא מסכימה לעזוב את ביתה, מגיעה לחנן ונישאת ליצחק. 25 מות אברהם, עשו ויעקב והבכורה. אברהם מת ונקבר במערת המכפלה. הפרק עובר ללידת התאומים עשו ויעקב. עשו מוכר ליעקב את בחרתו תמורת נזיד, וכך מונח היסוד ליריבות בין האחים. 26 יצחק בגרר והבערות. רעב מביא את יצחק לגרר. הוא מתעשר ומתפתחים סכסוכים על בערות. יצחק ממשיך לחפור עד שהוא מגיע למקום שאין עליו מריבה. הבערות מסמלות יציבות ומרחב מיכי. 27 יעקב מקבל את בירכת יצחק. יצחק הזקן מתכוון לברך את עשו. רבקה מתכננת שיעקב יתחפש לעשו ויקבל את הברכה. עשו מגלה את הדבר וכועס, ויעקב נאלץ לעזוב את הבית. 28 סולם יעקב בבית אל. יעקב יוצא לחרן וכולם על סולם המוצב ארצה בראשו מגיע השמימה, ומלאכים עולים ויורדים בו. הוא מקבל הבטחות לארץ, לזרע ולשיבה וקורא למקום בית אל. 29 יעקב פוגש את רחל ונושא את לאה ורחל. יעקב מגיע לחרן ופוגש את רחל. הוא עובד 7 שנים עבורה, אך לבן נותן לו את לאה. יעקב עובד 7 שנים נוספות ונושא גם את רחל. 30 לידת הבנים והתעשרותו של יעקב. רחל ולאה מתחרות סביב הלידה וגם בלהה וזלפה יולדות ליעקב. לבסוף נולד יוסף לרחל. יעקב ולבן מגיעים להסכם בנוגע לצאן ויעקב צובר רכוש רב. 31 יעקב בורח מלבן. יעקב מחליט לשוב לחנן ועוזב את לבן עם משפחתו וכושו. רחל לוקחת את הטרפים. לבן רודף אחריהם, אך לבסוף השניים כורתים ברית ונפרדים. 32 הפחד מעשו והמאבק בלילה. יעקב שומע שעשו מתקרב עם 400 איש ונבהל. הוא מתפלל ושולח מתנות. בלילה הוא נאבק עם דמות מסתורית עד עלות השחר ושמו משתנה לישראל. 33 פיוס יעקב ועשו. יעקב ועשו נפגשים לאחר שנים של פרידה ופחד. במקום עימות, עשו רץ אל יעקב, מחבק אותו ושניהם בוכים. זהו רגע של פיוס משפחתי. 34 דינה ושכם. דינה בת יעקב נפגעת בידי שכם בן חמור. בני יעקב דורשים מילה כתנאי לנישואין, ושמעון ולוי מנצלים את חולשת אנשי העיר והורגים את הזכרים. יעקב חושש מן התוצאות. 35 השיבה לבית אל ומות רחל ויצחק. יעקב מסיר את אלוהי האנחר מבטו ושב לבית אל. בדרך רחל מתה בלידת בנימין. הפרק מספר גם על מעשה ראובן ועל מות יצחק וקבורתו בידי עשו ויעקב. 36 צאצאי עשו ואדום. הפרק מוקדש לשושלת עשו, הוא אדום, ולצאצאיו. הוא מונה אלופים ומלכים בארץ אדום ומציג את התפתחותו של ענף משפחתי נוסף. 37 יוסף, החלומות והמחירה.
יוסף בן 17 ואהוב במיוחד על יעקב. אחיו מקנאים בו ובחלומותיו. הם משליכים אותו לבור ולבסוף מוכרים אותו למצרים, ומטעים את יעקב באמצעות כתונתו. 38 יהודה ותמר. הסיפור מתמקד ביהודה ותמר. תמר אינה מקבלת את שלה כפי שהובטח, מתחפשת וגורמת ליהודה להיות אבי ילדי מבלי שיזהה אותה. כשהאמת מתגלה הוא מודה שהיא צדקה ממנו. 39 יוסף בבית פוטיפר ובבית הסוהר. יוסף נמכר לפוטיפר ומצליח בביתו. אשת פוטיפר מנסה לפתותו והוא מסרב. לאחר שהיא מעלילה עליו הוא נשלח לבית הסוהר, וגם שם זוך להמון ולאחריות. 40 חלומות שר המשקים ושר האופים. בבית הסוהר יוסף פוגש את שר המשקים ושר האופים. הוא פותר את חלומותיהם והפתרונות מתגשמים. יוסף מבקש משרר המשקים לזכור אותו, אך הוא שוכח. 41 חלומות פרעה ועלית יוסף לגדולה. פרעה חולם על 7 פרות שמנות ו7 רזות ועל 7 שיבולים מלאות ו7 דקות. יוסף מפרש 7 שנות שובה ואחריהן 7 שנות רעב ומציע תכנית הגירה. פרעה ממנה אותו למשנה למלך. 42 המסע הראשון של האחים למצרים. הרעב מגיע לחנן ו10 מאחי יוסף יורדים למצרים. הם משתחווים ליוסף ואינם מזהים אותו. יוסף מאשים אותם בריגול, משאיר את שמעון ודורש שיביאו את בנימין. 43 המסע השני עם בנימין. יהודה משכנע את יעקב לאפשר לבנימין לרדת למצרים. האחים חוזרים, יוסף רואה את בנימין ומתקשה לשלוט ברגשותיו. הוא עורך להם סעודה ומושיב אותם לפי גילם. 44 גביע הכסף ונאום יהודה. יוסף מצווה להטמין את גביע הכסף בשק בנימין. הגביע נמצא ויוסף דורש שבנימין יישאר כבד. יהודה מציע את עצמו במקום אחיו מתוך דאגה לאביהם. 45 יוסף מתוודה אל אחיו. יוסף אינו יכול עוד להתאפק ומגלה לאחיו את זהותו. הם נבהלים, אך הוא מרגיע אותם ומסביר שהמאורות הביאו להצלת חיים. הוא מזמין את כל המשפחה לעבור למצרים. 46 יעקב יורד למצרים. יעקב יוצא למצרים עם משפחתו. בבאר שבע הוא מקבל חיזוק שלא לפחד. הפרק מונה את בני המשפחה ומתאר את המפגש המרגש בין יעקב ליוסף. 47 המשפחה בגושן ומדיניות יוסף ברעב. יוסף מציג את אביו ואחיו בפני פרעה והם מתיישבים בגושן. יעקב מברך את פרעה. בזמן הרעב יוסף מנהל את אספקת המזון ואת כלכלת מצרים. 48 בירך את אפרים ומנשה. יוסף מביא את מנשה ואפרים אל יעקב החולה. יעקב מברך אותם ומעניק את הברכה העיקרית לאפרים הצעיר ולא למנשה הבכור. 49 יעקב מברך את בני ומת. יעקב אוסף את שנים 10 בני ומדבר אל כל אחד על אפיו ועתידו. לאחר מכן הוא חוזר על בקשתו להיקבר במערת המכפלה ומת. 50 קבורת יעקב ומות יוסף. יוסף מוביל את קבורת יעקב במערת המכפלה. האחים חוששים מנקמה, אך יוסף מרגיע אותם. הספר מסתיים במות יוסף ובבקשתו שעצמותיו יועלו ממצרים בעתיד.